יש סגולה שהרבנית אמרה שהיא ממש טובה לדיבור. כן. שהילד יאכל 10 פיסטוקים ויברך, כאילו שבורא עולם יפתח לו את הפה, כמו ש... בא לי לבכות רק כשאני אומרת את זה, כמו שפותחים פיסטוק. את עם הסגולות שלך. מה שאפשר לעשות, נעשה. אם זה יעשה טוב, אז למה לא לעשות את זה? פיסטוק זה אדמה או עץ? רגע. פיסטוק זה עץ. ברוך. ברוך. אתה. כה. אדוני. גנאי. בורא פרי העץ. רגע. יאללה, אמן. אמן. תאכל אהבה שלי. תאכל. תגיד אבטיח. הנה, עכשיו הוא יגיד טוב. תגיד אבטיח. טיח. תאכל.